אותי רוח המזרחי אותי הביתה רוח המזרחי אותי אל עצמי. תמיד ששואלים אותי מה אני, מי אני, אז יש שתי נושאים עיקריים שהם, יש תקופות שאחת יותר חזקה מהשנייה, וכרגע בחיים שלי אני חושבת שהן מתאזנות. הגיע הזמן. זה המקום של ההילרית, של המרפא, והמקום של האמנית. כאמנית אני מרגישה שכל הדימויים שאני יוצרת, הפסלים והציורים, זאת אמנות מרפאה. היא יוצרת דימויים שהם מחברים אותנו לידע הקדום, לידע של חוכמת האלה. ולשלום. זה למשל אחד הדימויים הכי הכי עתיקים של האלה. והמשמעות שלו זה ההמשכיות. זה מסמל בעצם את התפיסה העתיקה, הנשית, שהחיים הם, הכל מחובר. זה מעגל אחד של לידה, מעגל שני של חיים, מעגל שלישי של מוות, שמתחבר שוב ללידה מחדש. הקמיה היא מראש מוטענת על ידי העבודה שלי וההתכווננות שלי, ואז כל אישה שנושאת קמיה מקבלת הנחיה איך להטעין אותה בעצמה, איך להכניס לתוכה את הוויז'ן שלה. כמרפאה אני משלבת גם עבודה פרטנית ועבודה של מעגלים. בעבודה של מעגלים אני מרפא באמצעות לאפשר, באמצעות האפשור של כל אישה באשר היא לבטא את עצמה, להיות מי שהיא, לבטא את הקול האישי שלה, וביצירה של טקסים. הרעיון של האלה זה בעצם להזכיר לנו שאנחנו לא לבד. יש לנו שורשים עמוקים, כשאנחנו נעזרים בשורשים האלה ונזכרים בהם, אז מגיע הריפוי גם של האדם ושל האדמה. אז אם את רוצה להכיר את חוכמת האלה, לפגוש את האלה שבתוכך, לבחור לך קמיה, להצטרף למעגל נשים, או לפגוש אותי לסדרה טיפולים, את מוזמנת ליצור איתי קשר.